כפי שאמרתי, ויססתי את כל הספר שלי על שלוש מילים. יצחק, משיח, חן. שזה ראשי תיבות ימח, ימח שמו. למעשה יצחק זה הנקודה אמצעית בין משיח ובין חן. יצחק הוא גיבור העלילה, משיח תכלית העלילה, חן המפתח של יצחק להשגת התכלית. לכן משיח ועוד חן שווה יצחק יצחק. בסוד הצלב. כתוב שכאשר יעקב נאבק עם הסמך מהם, חז"ל אומרים, אז הסמך מהם אומר ליעקב, שלחני כעלה השחר, רש"י מוסיף עליי לומר שירה, אני רוצה לעשות מוזיקה. ואז חז"ל אומרים שיעקב ביקש מן הסמך מהם, שרו של עשיו, שיברך אותו ברכת כהנים. אז מה הסמך מהם אומר ליעקב? ימח שמך יעקב. לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל. לא ישו יאמר עוד שמך, כי אם ישוע. לאותו עניין, בגלל שהעין של ישוע זה בחינת עשיו, זה בחינת גופו. זאת אומרת, בעשיו יש שתי בחינות, שזה יקרא גופו ודמו, ושתי הבחינות האלה הן חסרות בשם ישו. אמרנו שעין זה בגימטריה יהודי-יהודי, אבל יחסית לבחינה העליונה של ישו, אז באופן יחסי זה כמו עשיו. בסוד עץ הדעת טוב ורע. בעץ הדעת טוב ורע, איפה שנמצא הנחש, יש גם את יעקב וגם את עשיו, יש את שניהם. אבל מעליהם נמצא ישו, שזה כמו יעקב לבד. ויוותר יעקב לבדו. יש בחינה שיעקב הוא כאילו לבד, אבל כשיורדים לחיה של המשיח, חיה זה כמו ביסט, החיה. כאילו האנטי משיח, האנטי קרייסט, בעברית קוראים לו חיה, זה ביסט, חיה, חיה זה החיה של המשיח, אז זה גם נקרא אותו דבר. זה כאמור, זה חב"ד, הכיסא של המשיח. ישו קורא הוא שולח בספר ההתגלות, הוא שולח אגרות. הקהילה השלישית שם, היא נקראת פרגמוס. מלאך, קהילת פרגמוס, הקהילה השלישית היא כנגד חב"ד, הפיסות. יש שבע כנגד המידות, חב"ד נמצא בתפארת. הקהילה השלישית, אז כתוב שם שהוא שולח למלאך קהילת פרגמוס, בגימטריה מנחם מנדל שניאורסון. אוקיי? והוא קורא למקום הזה ששם יש את הכיסא של השטן. זה נמצא שם. אוקיי? והוא אומר שם גם כל מיני עניינים שקשורים לדברים שאנחנו מלמדים, אבל באופן כפשוטו, לא באופן ממותק. כן, תורת הניקולסים, ניקולסים זה גימטריה דבש, תורת הדבש, תיזהרו מתורת הדבש, תיזהרו מתורת בלק ובלעם. בלק ובלעם זה סוד גופו ודמו, זה סוד התלמיד והרב, כפי שמבואר אצלנו במקום אחר. אז יש שם הרבה פשוט סודות פנטסטיים, צריך גם כן, אולי בהזדמנות אנחנו נסביר מה זה האבן הלבנה
שמי שיזכה שם יקבל את סוד האבן הלבנה והשם החדש שרשום עליה, שרק המקבל יודע אותה. אם תחפשו בשיעורים שלימדנו על התאנה, אז כל הפירוט הזה, מה זה האבן הלבנה בדיוק, זה השמש והירח, בגימטריה 140 שנות יות עין, אבן זה בגימטריה חמה, לבנה זה לבנה, כפי שאמרנו שהמשיח יבוא בביאה השנייה ביחד עם השמש ועם הירח. אוקיי, אז זה דרך אגב בסוד החיה של המשיח, העין של המשיח. אבל שם נמצא עץ הדעת טוב ורע, וזה העין, העין של ישו, האות של הנחש לפי ספר יצירה. אז לא יקרא שמך יעקב כי אם ישראל, ישראל זה גימטריה יעקב ועוד שטן, ישראל זה אותיות לי ראש, כלומר יש לי את ראשו של עשיו, באותה מידה כפי שנאמר וידו אוחזת בקו עשיו, והיקרא שמו יעקב זה ראשי תיבות ישוע, והיקרא שמו יעקב זה ישו, עשיו והיקרא שמו יעקב ישוע, כאשר העין היא נמצאת בעקב עשיו. אוקיי, אז יש עקב עשיו, יש פה שני עין, כפי שהסברנו בסוד התאנה, ישו עם שני עין זה תאנה. אוקיי, אז זה היה דרך אגב. אז לא יקרא שמך יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך. כלומר, ימח שמך יעקב. עכשיו, איך זה קשור לברכת כהנים? ימח שמך יעקב. ואיך זה קשור לסוד הזה? ברכת כהנים היא כוללת שלושה ברכות. הברכה הראשונה יש בה שלוש מילים ו-15 אותיות. הברכה השנייה יש לה 5 מילים ו-20 אותיות. הברכה השלישית יש לה 7 מילים ו-25 אותיות. אנחנו רואים קודם כל טור סימטרי, טור ישר, 3, 5, 7, 15, 20, 25. הברכה האמצעית, בגלל שהיא בדיוק הממוצע של שני הברכות האחרות, אז היא כאילו יש בה משהו שכולל את הכל, אז היא הברכה הכי חשובה, והיא הברכה שאומרת יאר השם פניו אליך ויחונקה ויתן לך חן. מה זאת אומרת שהשם יאיר את הפנים שלו אלינו? בקבלה זה נקרא מילוי פנים של י' כ' ו' כ', שזה... אני אעשה את זה עם מספרים במקום אותיות. זה י' כ' ו' כ', 10, 5, 6, 5. מילוי פנים זה נקרא י' כ' ו' כ', כ' ו' כ', ו' כ', כ'. זה נקרא מילוי פנים. אז יהיה 10 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 5 ועוד 5 6 5 ועוד 6 5 ועוד 5. ביחד זה חן 58. אז השם יאר פניו אליך וייתן לך חן, יחונק, ייתן לך חן. איך מזה מגיעים למשיח? אם אנחנו נעשה ריבוע של כל אחד מהמספרים האלה, כל אחד מהאותיות האלה, שווה משיח. אז יש לנו כבר את המילה השנייה. עכשיו,
עכשיו, אם אני אעשה מספר קדמי של כל אחד מהאותיות האלה, כלומר משולש, למשל 10, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 עד 10 שווה 55. אחרי זה 5, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 שווה 15. ו שווה 21, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 עד 6 שווה 21 וכו'. אז אם אני אעשה בצורה כזאת במספר קדמי, כל אחד מהמספרים האלה אני אקבל בגימטריה, אני אקבל 208 שזה יצחק. אז קיבלנו את שלושת המילים יצחק משיח חן בסוד ברכת כהנים, שזה ימח שמך. אז מזה אני יודע שהכוונה הכי עמוקה של ברכת כהנים זה ימח שמך. ימח שמך יעקב, כלומר אתה ישו, אתה לא ישו, אתה ישוע, אתה כבר לא ישו, וזה נקרא שאנחנו מגלים את הכללה, הופכים את הכללה לברכה. ימח כמובן זה בגימטריה חן, הכל זה חן. אם אני אכתוב את שלושת המילים האלה במילוי אותיות, במילוי אותיות מקסימלי, אני עושה תמיד מילוי מקסימלי. אני אכתוב למשל חן ככה, חן נון, כן, זה 524, משיח, נכתוב מם, שין, יוד, חן, זה 878, אני אעשה את זה אבל במספר סידורי. תשכחו מה ש... ואני אעשה יצחק יוד צדיק חי קוף. עכשיו כל זה אני אעשה במספר סידורי, לא במספר רגיל כמו שהתחלתי לעשות. הכל ביחד זה בגימטריה משיח 358. כן. עכשיו, איך שלושת המילים האלה קשורים עוד לצלב? שלושת המילים האלה זה... יש בזה הרבה גימטיות ביחד, שזה שלוש פעמים יצחק, עשיו עוד אברהם, זה מתחלק ליוסף, זה מתחלק לאליהו, זה מתחלק ליודקה ווקה. אבל אם אני אעשה את שלושת המילים האלה בגימטיה של מספר ראשוני, מה זה מספר ראשוני? משל יצחק. יוד זה 10. המספר הראשוני העשירי בסדרת המספרים הראשוניים מ-1 זה 23. אוקיי? צדיק זה האות ה-18. המספר הראשוני ה-18 זה יהיה 59. כן? חטא זה 8, המספר הראשוני השמיני זה יהיה 17. קוף זה 19, זה האות ה-19, המספר הראשוני ה-19 זה 61. אז יצחק במספר ראשוני זה יהיה 160. משיח במספר ראשוני זה יהיה 148. וכן במספר ראשוני זה יהיה אותו דבר כמו במספר רגיל, זה יהיה 58. הערך הממוצע של שלושת המספרים האלה זה צלב. כלומר, יש פה שלוש פעמים צלב, 366, שלוש פעמים 122. אם אני אקרא רק את אותיות חן במספר ראשוני, אבל מספר ראשוני לא על פי המספר הסידורי של האותיות, אלא על פי הערך הרגיל של האותיות.
כן? אז חטא כמובן זה האות השמינית, אז המספר השני השמיני זה 17, פה אין בעיה. נון, לפי הגימטריה הזאת, השתמשנו בראשוני ה-14, בגלל שנון זה האות ה-14 באלף בית. אבל נון זה בגימטריה 50. המספר הראשוני ה-50 זה 227. אז הממוצע בין שתיהם, זה יהיה צלב, פעמיים 122, זה יוצא חן בגימטריה. אז אנחנו רואים שרק המילה חן, לפי הגימטריה הזאת, הערך הממוצע של שני האותיות זה צלב. כמו שהערך הממוצע של שלושת המילים, יצחק משה חן, זה יוצא צלב, אז גם כן במילה חן עצמה, הערך הממוצע של כל אות זה צלב. ואם נסתכל במספרים של יצחק משה חן, יצחק זה 208, שזה 4 פעמים נון וחטא. אתה יכול לצייר את זה גם בצורת צלב. להגיד שיש לך 4 נונים וחטא באמצע. ומשה זה 358, זה גם כן מורכב מאותיות חן. יהיה לנו 7 נונים ועוד חטא באמצע. אוקיי, אז אפשר לצייר את שתי המילים האלה בצורת צלב, כולו מורכב מאותיות חן. דרך אגב, שלושת המספרים האלה, יצחק משה חן, התחלנו מ-58, הוספנו 150, הגענו ל-208, שזה יצחק, הוספנו עוד 150, הגענו ל-358, שזה משיח, נוסיף עוד 150, נקבל 508, שזה חמור חמור, שזה פעמיים 100 ריבו, פעמיים מיליון, כפי שאומרים בעברית, סוד השני מיליון. למה 150 אתה נוסיף? זה הכנפיים. Okay. יצחק הוא באמצע, פה יש 150 ופה יש 150, זה גם בגימטריה כנף, לכן יצחק אב בגימטריה משיח, גם כן, אוקיי? אב זה גם בגימטריה 150. זה סוד שני הכנפיים, המרחק בין יצחק לבין המטרה, לבין המפתח. זה אותו מרחק של פעמיים 150, סוד האות שין, שזה האות שין, הציור שלה זה צורה של כנפיים, של מישהו שאף. לכן שין זה בגימטריה פחד יצחק בן אברהם, זה האות ה-21 כנגיד יצחק שהוא הדור ה-21 וכו'. כנגיד שמקיה שבגימטריה 21. אחרי המספר הזה יש לנו חן שקר, שזה 658. אחרי זה יש לנו 808, שזה פעמיים יימח שמו, שזה ממוצע בין חמור בחן עליון וחמור בחן תחתון. לא יודע אם נתקלתם, אם הסברתי לכם את העניינים האלה. אפשר לכתוב חמור בסימטריה בצורה כזאת, ואפשר לכתוב חמור בצורה כזאת. הממוצע של שתי החמורים האלה זה יימח שמו, 404, קודש. אבל שניהם ביחד זה המספר הבא בטור, זאת אומרת שיש פה טור מאוד, מאוד מעניין ומאוד משיחי. חז"ל אמרו שיצחק נשא את העצים, הרי הוא נשא את העצים ביחד איתו, כאשר הם הלכו לעקדה. חז"ל אומרים שהוא נשא את העצים כמו שאחד שעומד להצלב נושא את הצלב שלו על הגב. זה חז"ל. חז"ל עושים פה בהחלט
הקבלה בין יצחק ובין אדם שהולך להיצלב ובין ישו. הם אומרים שהוא נשא את העצים על גבו כמו שאחד שהולך להיצלב. יצחק ועוד ישו בגימטריה חן במילוי, חת נו. 524. אוקיי? זה גם כן טור מאוד מעניין. יצחק, אפשר לצייר את זה ככה. ישו. אנחנו נוסיף עוד חטא ועוד שתי נונים. כן? זה יהיה יצחק, זה יהיה ישו. כל פעם אנחנו מוסיפים עגלה. איך אתה עושה את זה? זה יהיה משיח בן דוד. תסביר, כל פעם אני מוסיף 108, שזה צורת עגלה. נון, נון, חד בגימטריה 108, עגלה. כל פעם אני מוסיף שנותיות נון וחד. זה שווה משיח בן דוד. אוקיי? אחרי זה אני אקבל 532, שזה ישוע במילוי אותיות. וכולי, כל המספרים שאני מקבל פה בטור הזה הם מספרים מאוד משמעותיים בכל מה שאנחנו מתעסקים פה. אוקיי, תודה.